מה אתה אומר שיקרה? איך שהיא נכנסת, היא מתלוננת על החימום, בוא נשים אותו על הכי גבוה. אומייגאד! מה? איך אתם בכוונה, נכון? מה? בוא נדליק את החימום ונראה מתי רוני תרגיש רוני, את מוכנה לעשות בלגן? את מוכנה להשתגע, רוני? אני רציתי לשתות ביום שישי, אתה לא מבין. אני באתי מוכנה, פתחתי את הבקבוק, הוצאתי אותו מהחדר מהמחבוא. איזה בקבוק? על הבקבוק שקנינו לפני איזה חודשיים. מה? שהחבאנו. למה? שמפניה מתוקה, בלי אלכוהול, משהו עזור. מה שאת אוהבת. אני החבאתי אותו לרגע הנכון, ואני הרגשתי שזה זה. זה לא הרגע בסוף? ואז הרדמתי ב-11. מעניינים! יופי! משוגעים פה בראשון לציון. מעניינים. את צילמת אותי מתי? לא ראית שוצאת את זה, בוא נצייר אליך אפילו... עכשיו באוטו זה... הבנות שצעקו לי על הכביש, אני בשוק. כן, אומייגאד. ודיאגת אותי באינסטגרם, נכון? כן. אל תספרו לאף אחד שאני בטלפון תוך כדי נסיעה. סבבה. טוב לי, למה אנחנו עושים פה, כן? נשמע, כרגע אני ג'יזל בלונשט ואתה תום בריידי, סבבה? סגור, משנים שמות? לא, חומר וגברת סמית ליאל. אומייגאד, כן. בואו תראו את הגז פלפל שיש להם פה. הוא רק עולה 29 שקל. והוא גם עושה ריח טוב. גבר שבוטח בגבריות שלו, ילבש את זה. האם אתה בטוח בגבריות שלך? אומייגאד, אתה נראה כמו פאקינג ספוטניק. קצת קטן עליי, הייתי אומר. האם זה נראה נשי? וואלה, זה גברי. מה זה גברי? כי זה מבליט את הגוף. I'm the realest one is ripping, oh my god, oh my god, if I die, I'm a... צילי, תגיד מה לידור בשבילי. גמור. גמור. האם הוא גמור רק אצלי? לא, אצל כולם. אצל כולנו. מתן, הוא גמור גם אצלך? סילי, אתה עובר לגור פה? לא, אחי. תעבור לגור פה. תעבור לגור איתנו כבר, מה כואב לך? חברים, סילי הוא חבר טוב שלי מהצבא, ואני הצעתי לו לעבור לגור כאן. והוא לא רוצה! יותר טוב לו באשקלון, עם העבודה שלו וחברה שלו. זה מאזור הנוחות, אתה רוצה דברים טובים, סילי? והלימודים שלי. אבל למה הוא גמור אצלך בעצם? הוא היה פה עם בחורה, לידור, והוא נכנס לחדר שלי, גנב את זה לכל הלילה. הוא פשוט הפקיר את כולם בחוץ, אחי. ואני רציתי לדפוק מחדר שלי, אחי, בשביל ללכת לישון. כבר היה איזה 5 בבוקר, אחי. והוא לא יוצא. והוא לא יוצא. וזהו, מאז הוא גמור אצלך? כן. וככה זה בחורות מעברות עיניך חמים. לידור, אתה גמור אצלנו! לידור, אנחנו כותבים עליך שיר, אתה גמור אצלי. מה קורה חברים? אז קיבלנו כרטיסים לסרט החדש שיצא, אקוואמן. ומתברר שדורי איתך הוא מעריץ מושבע של הדמות. אז החלטנו לעשות מחווה לסרט, ודורי גם מחופש לאקוואמן, הגרסה הישראלית. אומייגאד! אל הים! אקוואמן! אקוואמן! Let's do this! מה שמצריק זה שאם המפתחים מנסו לעצור אותך, אתה אפילו לא יכול לברוח. Oh my god, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, אקוואמן! למה הוא התחפש, אדוני? זה אקוואמן! אקוואמן! אני מעריצה המספר אחת. מה את רוצה? מה את רוצה? כאלה? מי זה? זה אקוואמן! לא, זה הבנתי. זה הבנתי, אני לא מבין למה הוא עושה את זה, אבל זה... תצלם את זה, אחי? הוא מחוץ למים. דור, פשוט קשה לך כי אתה מחוץ למים. יש לך כפיל! ניסן גנב לי את זה! אתה הכפיל של דוריטה? מה אתה מחייך? יאח! תנחשו מי עשה את זה יותר טוב. מי עשה את זה יותר טוב? מי עשה את זה יותר טוב? לא יודע, לא יודע. זה הולך הרבה יותר טוב ממה שתכננו. סלם, מי עשה את זה יותר טוב? תהי כנה. אני חייבת להגיד? כן. דור. דור. אהובתך? כפרה שנים! דרכתי לך על הסנפירים, סליחה. לא, זה בסדר. שתדעו שלנו אסור אלכוהול בבלוגים. איזה גבר! ראית את הקומן המקורי? אני רואה את הפינס של הקומן המקורי. איך הפופקורן? תן לי שנייה. בסדר גמור. למה אתם תופסים כל כך הרבה פופקורן? מה לו? גילל רצתה כל פעם שתייה אחרת, אז כל פעם הבאנו לו עוד שובר ועוד שובר, ואז זה היה לנו מלא פופקורן. הייתי חולה על חינם. גם לגיבורי על יש חיים, ויש להם זמן ללכת לראות סרט. אני יכול לפרגן למעריצים, למה לא? ואיפה אני פוגש? את אקוואמן! תגידו לי אם זה דומה. כן, אז זה קרוב. מה זה דומה? לא, בוא נביא דוגמן שהוא 1.90 מ, קצת ריבועים בבטן, גועל לפש התעשייה הזאת. זה מה שהבעיה עם בני אדם, אחי, התעשייה הזאת. נראה כמו ספרינט בסלו מושן? או שאני סתם מביך את עצמי? באיזה קטע אתה חושב שאתה מביך את עצמך? וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. לסיכום, היה אחלה של סרט צבעוני, עמוס באפקטים איכותיים, והשחקן הראשי, ג'ייסון מומואה, לפי דעתי עשה עבודה מעולה. שאט אאוט לדניאל כהן, דניאל תודה רבה שהצופה, תירשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.